גבירותיי ורבותיי, יוחאי מקבילי. בואו נדבר על ההבדל בין להתאהב ובין לאהוב. כשאתה מאוהב, כפי שחלקכם בטח זוכרים ומכירים, אתה לא מכיר אותה, רק הדמיון שלך עובד. וככל שאתה מכיר אותה יותר וזה מתפתח טוב, אתה אוהב אותה יותר, אתה רוצה להכיר אותה יותר. וככל שאתה מכיר אותה יותר, אתה רוצה לדעת עליה עוד דברים בחיים. וככל שאתה מכיר יותר, אתה אוהב אותה יותר, ואז אתה רוצה לדעת עליה עוד. להכיר תחומי עניין נוספים בחיים שלה. וזה חוזר חלילה. המנגנון הזה קורה גם בתחביבים. ככל שאתה משקיע יותר בתחביב, ככה אתה אוהב אותו יותר. למעשה, בהרבה מקרים בחיים שלנו, יותר משאנחנו משקיעים במה שאנחנו אוהבים, אנחנו אוהבים את מה שאנחנו משקיעים בו. כדי להבין את התהליך הזה, טוב, עלינו תחילה להבין את ההבדל בין ידע, knowledge, ובין תודעה, mind, consciousness. במובן מסוים ידע הוא מידע, עובדה, ותודעה זה היחס שלי לידע, הגישה שלי אליו. זה דומה להבדל בין אובייקטיבי לסובייקטיבי. למשל, אני יכול לדעת שהאישה הזאת חכמה, טובה ומוצלחת, אבל אני לא אוהב אותה. אני יכול לדעת שלעשן זה דבר שלילי, אבל אני בוחר וחי וממשיך לעשן. אני לא חי את הידע הזה. עכשיו, יש ציטוט נפלא בעולם היהודי שאומר, על פי הדעה תהיה אהבה, עם מעט מעט ועם הרבה הרבה. יודעים מי כתב את זה? הרמב"ם. נעים להכיר. מימונידס, החכם היהודי מהמאה ה-12, וזו אחת התפיסות היסודיות שלו על משמעות החיים. וזה מה שבאנו לדבר היום, ואיך זה נוגע בכל אחד ואחד מאיתנו. בין אם זה עבודה, תחביב או איש יקר בחיים. ככל שנכיר יותר, ככל שנאהר יותר, ככל שנכניס את זה לחיים שלנו, ככה נאהב יותר. וככל שנאהב יותר, ככה החיים שלנו יהיו מאושרים ובעלי עוצמה יותר. הרמב"ם לא רק הגה את הרעיון הזה, הוא גם חי אותו יום יום. הוא מחבר עולמות של הכרת המציאות, של פיזיקה, ביולוגיה, אסטרונומיה, רפואה, משפט, אל תוך החיים שלו. בלשונו של הרמב"ם זה נקרא להכיר את המציאות, לדעת את האמת, להכיר את אלוהים ולחיות חיי אמת. הידע לא רק בא מהרבה מקומות, אלא גם הולך להרבה מקומות. עלינו להבין איך העולם הזה פועל, ומתוך כך לפעול בעצמנו. זה חיים שלמים. ולזה הרמב"ם קרא אהבה, וזה ה-DNA של ידיעה ואהבה. יש הרבה פעמים בחיים שלנו שאנחנו מתאמצים. והמאמץ הזה בא גם מידע וגם מאהבה. הרבה פעמים בחיים שלנו אנחנו גם צריכים גם לדעת וגם לאהוב. כשאתה חי בלי לדעת, בלי ללמוד, זה כמו לאהוב, בלי להכיר. זה אשליה, זה דמיון. ומצד שני, זה שאתה יודע, זה שאתה פרופסור, לא אומר שאתה חי, צריך ללמוד ולעשות. זה דומה לרכיבה על אופניים. לא משנה כמה ספרים תקרא בנושא, לעולם לא תדע ותאהב לרכב על אופניים עד שתעשה זאת בעצמך. באופניים כמו בחיים, אם אתה לא מתאמץ, כנראה שאתה בירידה. אני זוכר איך שהכל התחיל. הייתי בן 15, כשהחלטתי ללמוד את הרמב"ם באופן סדור. ואני זוכר שנתקלתי באחד הרעיונות הגדולים שלו, שאת התפיסה שלנו על העולם, אנחנו יכולים ללמוד מהרבה מקומות, מהתבוננות, ולקחת אותה להרבה מקומות. לדרך בה אנחנו עובדים, אוכלים, ישנים, הולכים. זה חיים שלמים. עד אז למדתי את הרמב"ם מתוך טקסט, פירקנו אותו לגורמי גורמים, וניסינו להבין כל משפט בו, כל מילה בו. אבל זה היה מבט אחר, ופתאום היה לי מבט של סינתזה, של איך הכל מתחבר ביחד. אני זוכר שחזרתי הבית, והיה לי כמו ברק שהאיר את השמיים. למדתי שכל מעשה חשוב, וכל לימוד חשוב, אבל יותר חשוב לחבר את החיים עם המעשה. אם אתה רוצה שיהיה לך משמעות בחיים, אומר הרמב"ם, צריך שיהיה להם משמעות בכל דבר שאתה עושה. לדוגמה, זה טלפון. קחו למשל פלאפון. גם אם תפרקו אותו לגורמי גורמים, ותבינו את המערכות הפיזיקליות והאלקטרומגנטיות שבו, לעולם לא תבינו בדרך הזו שפלאפון מחבר אנשים. זה ההבדל בין ידיעה של פרטים לבין תפיסה של חיים.
בין אנליזה לבין סינתזה. והחלטתי, כשאני אוכל, אני אעשה משהו, כדי שאנשים יוכלו לחיות חיים מאושרים יותר על ידי הכרה ויישום של עקרונות של הרמב"ם. אני לא אומר שכל דבר צריך לעשות כמו הרמב"ם, אבל הרמב"ם מציב לנו כיוון, יעד. הוא כותב ספר של חיים, של חזון. ספר שלא רק מלמד מה לעשות, אלא מנחה איך לחשוב, איך לחיות, איך מחברים את התובנות עם החיים עצמם. זה ספר שמיועד לכל אחד ולכל העם. הוא נוגע בכמעט כל הדברים. הוא מתחיל מהפילוסופיות הגדולות והתפיסות הגדולות של הפילוסופיה ועד לפריטי הפרטים. רוצים דוגמה? הרמב"ם אומר, כשאתה קם בבוקר, מיד תודה לאלוהים. כשאתה פוקח את העיניים. זה לא מובן מאליו. כשאתה עומד, מיד באותו רגע, תודה. לא יודע אם מחר זה יובטח לך. כשאתה מתלבש, תודה באותו רגע. תרגיש את זה. היום אנשים קוראים את זה או מתפללים את זה מתוך ספר. כאילו שאלוהים נמצא בתוך ספר. כאילו שהחיים בתוך ספר. החיים הם בחיים עצמם. והרמב"ם, קיבלתי ממנו השראה מאוד מאוד גדולה לחיים שלי, והוא נגע בהרבה מאוד נקודות בחיים שלי. וכך נולד אחד הפרויקטים המשמעותיים בחיים שלי, מפעל משנה תורה. סדרה של ספרים שנועדה להנגיש את הרמב"ם לקהל הרחב. והמיוחד בהם שהם נאמנים למה שהרמב"ם עצמו התכוון. זה פרויקט של 10 שנים, זמן קצר יחסית, מפני 3 דברים. הדבר הראשון הוא שלקחתי את עולם הידע שלי וחיברתי אותו עם החלום. אני איש אלגוריתמים בחברה כאן רפואית, והרבה מאוד כלים שלמדתי מהעולם המקצוע שלי, מתוכנה, ניהול פרויקטים, חיפוש טקסטים, אלגוריתמים, התחברו ביחד אל הפרויקט. הסיבה השנייה הייתה שהרבה מאוד אנשים השתתפו מהאקדמיה, מהאוניברסיטה, מומחים לחי והצומח, ללשון העברית, לרפואה, למשפט, לאנטומיה, מפני מה שלימד מורי ורבי הרב קפח, שהרמב"ם כמו מראה, כל אחד רואה בה את דמותו, ולכן הייתי צריך הרבה מאוד אנשים כדי לראות מבט שלם. ושלישית, להט ותשוקה. עבדתי בלילות והורדתי את המשרה שלי לחצי. כמה פעמים חשבתי שאני לא ראוי, שיש טובים ממני. פניתי אליהם, אבל הם היו עסוקים. כמה פעמים חשבתי שהמאמץ הזה גוזל ממני כוחות רבים מדי. מצד שני הוא נתן לי גם כוחות רבים. כמה פעמים חשבתי שהפרטים הקטנים פשוט הורגים אותי. אבל החיים נמצאים בפרטים הקטנים. כמה גדול לחשוב על כל דבר קטן. ויש עוד דבר. התחלתי מהסוף, מהחלום. חלמתי שאנשים יוכלו ללמוד את הספר הזה בכל מקום שהוא. ולכן הוצאנו את זה בהתחלה במהדורת כיס. חלמתי שאנשים יוכלו לשבת בסלון ולקרוא את זה ולפתוח. מהדורה קשה. חלמתי שאנשים יוכלו ללמוד את זה אפילו בדרך כשהם מחכים להסעה או לאוטובוס. ולכן הוצאנו אפליקציה חינמית. ויש דבר מיוחד בלהט ודבקות. זה מדבק. הרבה אנשים הצטרפו לרעיון הזה. יש אנשים שעבדתי איתם שנים דרך המחשב. רק 2 לאחר שהוצאנו את הספר, ראיתי איך הם נראים בחיים. ככה זה כשהחלום יותר גדול מהחיבור הממשי. אבל אנשים לא רק התחברו לתהליך היצירה, אלא גם לתוצאה. כ-20,000 בני נוער ומבוגרים לומדים את הספרים האלה מדי יום. משרד החינוך אימץ את הספרים האלה, וכ 8,000 תלמידים לומדים אותם מדי יום. זה אפילו לא חלק מהחובה שלהם, הם מבינים שזה נותן להם דבר גדול. אפילו שר החינוך העיד על עצמו שהוא לומד מהספרים האלה מדי יום. חוגי בית נפתחים ברחבי הארץ שבהם אנשים לומדים את הספרים האלה. אפילו ילדים מסביב לקומזיץ. ואפילו השלג הקר לא עוצר את הקהילה הנפלאה שלנו. לא פלא שהרמב"ם קורא לשני הספרים שלו, הראשונים, מדע ואהבה. מדע זה הידיעות הבסיסיות, ואהבה זה המעשים היומיומיים. עכשיו, זה שם נפלא, כי בדרך כלל אנחנו תופסים כאהבה כדבר מסעיר שקורה אחת לכמה זמן. והרמב"ם מלמד שזה היום-יום, זה המעשים היומיומיים. שם נמצאת האהבה. יש סיפור נפלא בתלמוד על 2 חכמים, הלל ושמאי. שמאי היה מחכה לשבת. בכל פעם שהיה רואה דבר יפה,
היה קונה אותו ואומר זה לשבת, אבל הלל כל מעשיו לשם שמיים. שמיים כמו כולנו, כמו רובנו. חי משבת לשבת. אבל הלל חי את היום יום. את הדברים הבנאליים, הפשוטים בחיים. זה החיים. כמה חיים יש בלהלביש ילד קטן בבוקר? כמה חיים יש להגיד שלום לשומר בחניון? כמה חיים יש בלאכול תפוח ולשים לב שאתה אוכל אותו? אז התפוח יהיה הרבה יותר טעים. לזה הרמב"ם קרא אהבה. יש לי חבר ששאלתי אותו, מה הוא אוהב לעשות בחיים? הוא אמר לי, כל מה שאני לא עושה. רובנו מתייאשים מן החיבור הזה, וחיים במין דיכוטומיה. מצד אחד העבודה שאנחנו עובדים, והידע שאנחנו רוכשים, ומצד שני, החיים שלנו. התשוקות שיש לנו, והסיבה שאנחנו קמים בגללה בבוקר. הרמב"ם קרא לחבר את זה. כמה מכם באמת מחברים את החיים עם התשוקה? לכל מעשה שלנו יש מסר, וכל מעשה שלנו בא מתפיסת חיים שלנו. הכל מתחבר יחד. ויש עוד רווח גדול מהחיבור הזה, הוא יוצר רעיונות חדשים, בדיוק כמו שמי שמאוהב חושב כל הזמן על אהובתו, לוקח אותה בלילה לישון, קם איתה בבוקר, אוכל, ישן. המחשבות מפתיעות אותו והוא חושב איך להפתיע. הרמב"ם מלמד שרעיונות, הברקות, לא באות מצעדים שכליים מדודים, אלא מאינטואיציה של חיבורים של דברים, כאשר אתה מהרהר בדברים ולוקח אותם לכל מקום בחיים שלך, מחבר את הדמיון והשכל, אז מגיע וואו, הבנתי. הרמב"ם הוא מגדולי ההוגים בעולם, ועם זאת הוא אומר, כשאתה מגיע לתובנות הגדולות, לשמיים, רד למטה לארץ, תעשה חסד, צדקה ומשפט. אז השמיים לא יהיו רק הגבול, השמיים יהיו רק ההתחלה. ואז החיים שלנו לא יהיו כמו שני חוטים נפרדים של מה שאנחנו יודעים ומה שאנחנו חיים, אלא הכל ביחד יהיה מחובר. וזה בדיוק ה-DNA של חיים משמעותיים על פי הרמב"ם. תחשבו על מאמצים שאתם עושים בחיים שלכם. ככל שאתם מתאמצים יותר, כמו חומר נפץ, הפיצוץ יהיה גדול יותר. אבל אם תגיעו למהות, לגרעין, לאטום, העוצמה תהיה בלתי משוערת. קרה לכם פעם שהתאמצתם כל כך, לא ישנתם, עבדתם כל כך קשה ולא התעייפתם? זה הפצצה האטומית. ואני חולם שכל אחד יוכל לקחת מכאן משהו קטן, אך משמעותי, ובעל עוצמה. אני חולם שכולנו נשים לב לדברים הקטנים בחיים. נשים לב אפילו לחיוך קטן, לדברים הפשוטים בחיים. אז כשנצא החוצה האדום יהיה אדום יותר והירוק יהיה ירוק יותר. אני חולם שהמנהיגים והשופטים שלנו יבואו מעולם רחב של תחומים. אני חולם שכל אחד מאיתנו שיש לו חלום, ואני בטוח, יוכל לקחת את החלום שלו, ללמוד אותו טוב, לממש אותו, ולקחת ממנו תובנות לחיים שלו. אני חולם שכל אחד מאיתנו שקורא ספר, ילמד ממנו תובנות לחיים שלו. אז נחיה יותר. ואני לא מתכוון נחיה יותר שנים, נחיה יותר חיים. אנשים אומרים שחיים רק פעם אחת. אני אומר לכם שמתים רק פעם אחת. אפשר לחיות כל הזמן. ועוד דבר קטן, אחרון. אחד היסודות הגדולים אצל הרמב"ם הוא אהבת האמת, החתירה לאמת. כשאתה חי ככה באופן שלם יותר, מהאישיות שלך והמעשה, אז החיים יותר שלמים. החיים יותר אמיתיים. להתאהב זה דבר רגעי, זה פרץ רגשי, ולאהוב זה בא מתוך ידיעה. כשאתה אוהב ואתה מכיר ואתה יודע, החיים יותר אמיתיים, האהבה יותר אמיתית. זה משתלם בסוף. בדיוק כמו שהרמב"ם אומר, עשה האמת מפני שהיא אמת. בסוף הטובה לבוא. תודה רבה.